בשיחתנו האחרונה אנחנו דנו בתהייה של המקובל שאפשר לנסח אותה במילים, איך אפשר שעולם יהיה קיים. אני רוצה לנצל את השאלה הזאת כדי לברר עוד מושג אחד שהוא לפעמים מתערבב בצורה לא נכונה לדיונים מסביב לשאלות האלו, וזה המושג של הספק. ספק. הערבוב שקיים לא מעט זה שבמקום להתייחס לדברים במושגים של תמיהה, תהייה, מתייחסים לדברים במושג ובמובן של ספק. היות ונשאלת השאלה, איך אפשר? אז במקום להמשיך עם הקו הזה של השאלה של האיך אפשר, והאיך אפשר זו שאלה של תהייה, תמיהה. אנחנו רואים שיש, אבל היש הזה הוא נראה לכתחילה בלתי אפשרי. אז יש מי שהיות והלכתחילה בלתי אפשרי מתנגש עם המציאות של היש, הופך את הגישה החיובית של התמיהה ושל התהייה בגישה השלילית של הספק. אולי אין, אולי זו אשליה, אולי ככה ואולי אחרת. זאת אומרת, כל מיני דרכים שמאפשרים לא לשאול את השאלה באמת. כי מאותו הרגע שאנחנו מתייחסים אל העניינים שאנחנו דנים בהם מצד ספק אפשרי, אז אנחנו צריכים להבין שביטלנו מעיקרה, ביטלנו מלכתחילה כל אפשרות של תשובה חיובית. כי זאת אומרת שלכל תשובה שתינתן תמיד תהיה אפשרות להטיל אותה בספק. הסחלטנות של העולם המערבי לסופו של דבר נבנתה מאז המאה ה-17 בעיקר, והחל מהבחינה הזאת טכנית, אם אפשר לומר, על ידי דקארט, שמבחינה מתודולוגית החליט להטיל את הכל בספק, כולל את עצמו ואת עצמותו. הדרך החשיבה שלו, אנחנו לא נעסוק בזה כי זה לא מענייננו, אבל אני רוצה רק להתייחס לדבר הזה כדי להראות את הסכנה שיש באותה הדרך. זה היה לומר שאני אטיל את הכל בספק. אבל כדי להטיל את הכל בספק, ההטלה של הכל בספק דורש ממני פעולה של חשיבה. זאת אומרת שעצם ההטלה בספק היא נעשית על ידי זה שאני חושב.
ולכן, היות ואני חייב לחשוב כדי שאהיה מסוגל להטיל בספק מה שאני רוצה להטיל בספק, זאת אומרת שהחשיבה, עצם העובדה שאני חושב, זה מה שיהיה היסוד של קיומי. מכאן אותו המשפט המפורסם והמאוכפל, אני חושב, לכן אני קיים. למיתו של דבר, דקארט אף פעם לא אמר את זה. כי המילה אני קיים לא מתרגמת את המושג שבצרפתית, כי אותו הפועל כמעט ואינו קיים בעברית. בעברית היינו צריכים לומר, היות אני חושב, לכן אני, או אני הווה, מקסימום. ואז אנחנו יכולים לראות עד כמה הדרך הזאת מתנקשת עם ההגדרות, ההקדמות שלנו עד עכשיו, זה שאם אני קיים, כדי להשתמש במילה שלו, זה לא בגלל שאני חושב, זה בגלל שאני קיבלתי את חיותי ממישהו אחר.